דווקא במיוחד לעשות לכם עניין, אבל תיק אחד נגיע למקרה מאוד טראגיק קייס, אדומה, אני רוצה להודיע לכולכם, אולי תוכלו לעזור לנו על ידי חתימת מכתב שאנחנו שולחים. המקרה הוא כאן ככה, היה זוג שהיו חיים ביחד בלונדון, נתגרשו, סוף דבר אחרי כמה מציב, הבעל נתן בית, אבל הוא חזר לגור במוסקבה. והיה הסכם ביניהם שלמרות האלימות שלו בעבר, וכל הגישה שלו במשך החיים ביחד, במשך כל השנים, עם הרבה קושי שהאישה עברה, למרות שכן היא הסכימה, דרך בתי המשפט, שהוא יהיה לו תוכניות ביקור לילדים שלהם, והיא הסכימה לשלוח את הילדים למוסקבה לשבועיים בדצמבר לפני שנה. ובלשון המעטה היא עברה כשהיא מאוד מאוד גדולים, כל משך חי הנוצרים היה ממש קוצר ובעיות בשבילה. והכל מובן כבר, הכל על הכתב בבית בתי משפט בין באנגליה ובין ברוסיה. הבעיה היא שהבעל לקח את הילדים ולא שלחה בחזרה. כמעט שנה ואימא לא ראתה את הילדים, היא פנתה לבתי משפט, באנגליה ציבור מיד להחזיר אותם, כמו שהיה כבר הצד של הבתי משפט, והבעל היושב אז, יושב עכשיו ברוסיה, לא שמע מן השמיים, רק לא מזמן, ברוסיה גם נכנסו לסולחת ה-Hate Convention וקיבלו את ה-Hate Convention, כלומר, לשלוח ילדים בחזרה למחוז או ל-Jurisdiction תחת השליטה של המחוז שבהתחלת התהליך הם היו נמצאים. אז מכן, לפי בית משפט ברוסיה, גם כן היו צריכים להזכיר לשלוח ילדים בחזרה באנגליה. ככה הציבור באנגליה, ככה החליטו, פיסקו בבית המשפט, למרות שכן הבעל פנה לבית המשפט ברוסיה, ואז עדיין מסובך בתהליך בבית המשפט, כמעט שנה האימא יושבת וצועקת על בניה כאיננו. אז יש כמה וכמה עסקנים בעניין, זה לא לומר שלא יגיד לבעל דבר, זה לא חס ושלום, אבל זה כבר לא רק הכל כל הפרטים מופעים בבית המשפט, אבל יש פסקים, הוא לא שומע. אז יש אגודה שביחד רוצים לעזור לאיראן, רוצים לפנות לפרזידנט פוטין ולכתוב מכתב, כבר כתבו מכתב, רוצים לחתום על זה כמה רבנים, לפנות איראן, לפקר את העניין, לראות שהילדים יהיו עם האימא, וככל האפשרות לנהל את העניין ולהוציא מרבי לפועל, להתחשב, להזדמנות כמה שנה שיש לו. בואי נשאר להזדמנות גדולה, כמה וכמה רבנים יסכים לקנות, וחתימה כל הרבנים לחזק את העניין, להתחשב לעזור בה הרבה, לפטר את העניין, פשוט שהאימא תוכל להיות ביחד נורמלית. לגבי פולה יש את המכתב, מבקשים לרבנים, כל אחד שיכול לחתום על המכתב, ואם כן, מתחשב כבר נראה פתרון לעניין זה קצת אור אחרי כל החושך, וערב ושלום, אהבו איזשהו יחד, ילדים יחזרו לבתי ספר שלהם, יחזרו כהלכה, מתחשב משמע שלום, בכל הפרשה הזה, אחרי כל...